רגע של מוסר. כל אבא וכל אמא מתפללים, מצפים ורוצים לראות הצלחה חינוך הבנים שלהם. איך לעשות נחת רוח. פסוק אומר, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יהיו שבעת הנרות. הנרות זה רמז לילדים. הם מאירים כל הזמן, הבית. בעלותך את הנרות, אם אתה רוצה שהבנים שלך יהיו בעלייה כל הזמן, איך? דבר ראשון. יאירו אל מול פני המנורה. מי זה פני המנורה? המנורה זה אבא והאימא. יראו לפניהם דמות של מנורה. אל מול, שדבות א' מ' זה אם, אל מול. א' מ'. פני המנורה זה פה ה', הפה הדיבור. שיראו דמות נכונה. הדוגמה האישית זה הצלחה לחינוך הילדים. ועוד דבר, יאירו שבעת הנרות. רבותיי, יאירו, תאיר להם פנים כל הזמן. תאיר להם לילדים פנים. כל השבוע, כל השבוע כולו, יאירו שבעת הנרות. דבר עם הילד בחום, באהבה, לא בכעס. ילד שמן. בניך כשתי זיתים. שמן מוצף למעלה. שמן הוא לא מתערבב עם שום נוזל אחר. אם אתה אבא והאמא, הדוגמה הנכונה, אתה המנורה. לא ייתכן שהמנורה תהיה שמאלה, אני אראה ימינה. הדוגמה האישית שלך, של האבא והאמא, אתה רוצה לומר משהו? תאיר, יראו תמיד את ההורים. ועוד דבר אחד. מנורה זה נקרא תורה. תהיה לילדים שהוא אל מול פני המנורה. בני, אני רוצה ממך שתהיה גדול בתורה. תאמר אמא לבנים, בני, אתה אור שלי, אור של תורה. ככה, ככה את הערובה שהילדים, הנרות, יאירו. אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות.